הרבי מלובביץ' אמר שביבי ימסור את המפתחות למשיח. האם אכן זה יקרה? תשובה, אין לנו נביאים לדעת מה יקרה. זה יהיה נס, אבל לפעמים יש ניסים. יכול להיות נס שיבוא משיח לכנסת ויגיד אני המשיח, ומיד יפרקו את הכנסת, ימנו אותו מלך המשיח, ויפתור כל הבעיות. יכול להיות, מאמינים בכל יום שיבוא. התיאור של הרמב״ם הוא לא כזה. התיאור של הרמב״ם הוא מציב שישה תנאים כדי להיות בחזקת משיח. תנאי ראשון הוא מלך. מלך זה לא ראש ממשלה. זה אדם שמרכז את כל הסמכויות. אפילו נשיא ארצות הברית, נשיא ארצות הברית הוא למרכז. בית הוא מבית דוד. צריך לבחון. שלוש, הוא לומד תורה, ודאי. ארבע, הוא מקיים תורה ומצוות, ודאי. חמש, הוא כופה את העם על ידי לקיים תורה ומצוות. מה שנקרא חקיקה, נגיד, צריך לסגור את חנויות בשבת. שש, הוא לוחם מלחמות השם. מלחמות הגנה. יש לנו אויבים, צריך להילחם. אם הוא מקיים ששת התנאים האלה, הוא בחזקת משיח. כלומר, לא בטוח שהוא משיח, אבל יש אפשרות שהוא משיח, עד הוכחה נגדית, נתייחס אליו כמשיח. כדי להיות ודאי משיח, צריך עוד ארבע תנאים. א', ניצח את כל האויבים מסביב, פעם אחת ולתמיד. שתיים, בנה, הצליח בכל אשר עשה. שלוש, בנה בית המקדש בשלמותו. ארבע, קיבץ כל הגלויות. אז אם אדם עושה כל הדברים האלה, הוא ודאי משיח. אני בטוח, אם אדם יעשה כל עשרת הדברים האלה, ראש הממשלה ייתן לו את המפתח. אין בזה צל של ספק. פעם בא, כל חודש, חודשיים בא אחד אליי, אומר שהוא המשיח. חוץ מאחד שמדבר איתי בטלפון כל יום שהוא המשיח. אבל לפעמים הוא רק אליהו הנביא, לפעמים הוא משיח שיהיה מגוון. אז בא אחד, אמר שהוא, ופעם בא זוג. אני המשיח, אני המשיחה. לפחות שלום בית, זה גם משהו. ואחד אמר, אני משיח. אתה יכול לסדר לי בכנסת? אמרתי, אני אין לי מסע ומתן בכנסת. תבקש מהשכן שלי ממול. הרב בני אלון, זכרונו לברכה, הוא חבר כנסת, הוא שר, דבר איתו. בערב היו לי נקיפות מסבון שבלבלתי לו במוח. אמרתי לו, סליחה. הוא אמר לו, אמרתי לו, המשיח צריך לקבץ כל עם ישראל לארץ. תקבץ כל עם ישראל לארץ, ואני אנשק לך את המגפיים. צודק. אז זה בדרך הטבע שהרמב״ם מתאר. אבל יכול להיות ניסים. כן, מה אתה רוצה? רגע, אתה משיח? לא. מלחמות השם. זה מלחמת שיבת עממים, שאנחנו לא יודעים מי הם. מלחמת עמלק, שאנחנו לא, גם לא יודעים מי הם. עזרת ישראל מהצר, מלחמת הגנה. המאירי מסביר שכל שלושתם מלחמת הגנה. הגנה נגד שיבת עממים, הגנה נגד עמלק, והגנה נגד כל אויב מכל מקום שיהיה. טוב. זה לגבי ביאת המשיח. מה הכוונה שיכול להיות ניסים? מה פור שיכול להיות ניסים? יכול להיות ניסים? שמעת על קריאת ים סוף? נס. מה?
לא יודע אם אתה שואל אותי, ניסים, אנחנו לא יודעים איך קוראים ניסים, מה זה, אבל יש ניסים. דם ספרדיה כינים ארוזים, ניסים, קריאת ים סוף ניסים, שמש בקים ועודם ניסים. אתה רוצה לתכנן ניסים? שאלה כבדה. מה אתה אומר? הוא גם צריך לקבץ עשרת השבטים. עכשיו, עשרת השבטים, ירמיהו הנביא נסע וקיבץ מעשרת השבטים, קצת מכל שבט. הוכחה, אומרים התוספות, ברור, נו, תסתכל רשימת העולים מבבל, יש מכל השבטים. עכשיו, מה יקרה לעשרת השבטים? זה מחלוקת במשנה סנהדרין. עתידים לחזור או לא עתידים לחזור? זאת אומרת, יתעוררו ויחזרו, או יתבוללו לגמרי. מחלוקת. אומר הרמב״ם בפירוש המשנות, אין לנו הכרעה במחלוקת הזאת. הירושלמי אומר, עתידים לחזור, והם גרים לעתיד לבוא. כלומר, אם בא בן אדם ממדינה רחוקה כזאת מוזרה, ורוצה להתגייר, מה, הוא לא נורמלי? אין לו מה לעשות בחיים? לא. הוא צאצא מעשרת השבטים. לכן יש לו תשוקה להתגייר. יש כל מיני גרים כאלה ממדינות מוזרות, והם יהודים אחר כך ירי שמיים וטובים וזה וזה. אז זה שיטה שלישית. טוב. הלאה. האם צריך להטביל כוס שנשברה לה הידית? לא יודע למה לא. כוס שנשבר לו הידית, הוא עדיין כוס. אפשר לשתות בו. לכן צריך צריך להטביל אותו. אם יהודי עשה את הכוס, לא צריך להטביל. אולי השואל חושב שאם נשברה הידית, זה כוס חדש על ציון יאיר. לא, זה לא כוס חדש, זה אותו כוס. מה שכן אמרו הפוסקים, אתה קונה, לא יודע מה, קוקה קולה כשר ובקבוק זכוכית מחוץ לארץ. השאלה אם אפשר להשתמש בבקבוק. אמרו פוסקי הדור, הברקה. קודם הבקבוק הוא לא כלי, כלי זה להכניס ולהוציא, והבקבוק זה רק להוציא. עכשיו אני, על ידי שימוש חוזר, אני משתמש בו להכניס ולהוציא, אני הופך אותו לכלי, ולכן לא צריך להטביל. טוב. כן? לשים דבר, לא, לא. אבל זה שאני מחליט שהוא להכניס ולהוציא, אני משנה מהותו. מה? האם מותר להפוך אותו לכלי בשבת? כי שתיתי את הבקבוק בארון, זה נעשה לבד. יש בכלל שאלה אם מותר להטביל כלי בשבת. תיקון כלי, אבל מדרבנן, כי לא עשיתי שום דבר בכלי. אבל זה איסור דרבנן, אבל פה אני אפילו לא עושה פעולה, מחשבה. מה ההבדל בין גישת הרב ציודה לרב קוק לגישת הרב הנזיר? לא יודע אם זה שתי שאלות או שאלה אחת. הרב ציודה והרב קוק זה אותו דבר. כבר כשהרב ציודה היה צעיר מאוד, הרב קוק אמר במכתב, אין לי זמן, כבודו ישאל את הבן שלי, הוא כמעט היחיד המכוון למחשבתי. כלומר, יש הגדרה של תלמיד. תלמיד זה לא מי שזוכר כל מה שרבו אמר. שגם זה היה חשוב מאוד, מאוד מאוד. תלמיד, זה כל דבר שהרב לא דיבר עליו, כי זה לא עמד על הפרק,
הוא נותן אותה תשובה שהרב היה נותן מירושלים אותו. כלומר, הוא לא רק הפנים את הידיעות של רבו, אלא דרכי החשיבה של רבו, דרכי הסברה של רבו, שזה עיקר הלימוד. כלומר, ריבונו של עולם לימד משה רבינו איך לסבור סברות ואיך לפתור בעיות חדשות. משה רבינו, יהושע בן נון וכן הלאה וכן הלאה. אז הרב צבי יהודה הוא בדיוק הרב קוק, הוא גם ערך כתבי הרב קוק. בלי הרב צבי יהודה, כתבי הרב קוק, זה היה ג'ונגל בלתי מובן, כמו הספר שמונה קבצים, שזה לא רק ג'ונגל, זה גג בלי מעקה. אתה קורא פסקה, יכול להתבלבל לגמרי, אבל לידי עריכה, זה נעשה מסודר יפה בדיוק. נתתי על זה שיעור הבוקר, כשלמדנו אורות התשובה. הנזיר, הוא היה באופן פשוט פילוסוף. היה פילוסוף גדול, ידע את כל השיטות של כל הפילוסופים, כפי שרואים בספרים, בספר שלו. אבל הוא הביט בהערצה עצומה על הרב קוק וביטל את עצמו לעומת הרב קוק. מה שהנזיר ערך מהרב קוק זה עריכה מדויקת. הוא ערך את זה בהדרכת הרב קוק. כל פרק שלח לרב קוק, והרב קוק שלח לו בחזרה על תיקונים בצד. והכניס את התיקונים. יש לנו, אפשר להשיג את הצילום של הדברים. היה לי בבית, נתתי מתנה לרב טאו, כי אני, יש לי זמן לקרוא את זה, נכון. אז זה, ולאט לאט רואים שהתיגונים ירדו, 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 ירדו. אבל הנזיר, הוא בעצם עמד במקום אחר. אלא הריץ את הרב קוק, הרצה עצומה. והדברים שהוא בעצמו כתב, כגון כל הנבואה, היגיון העברי שמעי, זה שיטה אחרת. זה הגותו שלו. עיין במאמר של הרב צבי יהודה במעגלי חוג הראייה, שזה חוג שלמדו הרב קוק. היה שם הנזיר, הרב צבי יהודה, דוקטורים, פרופסורים, הרבה אנשים, והוא מאיר שם על השיטה של הנזיר, לחבר יותר מדי פילוסופיה לרב קוק. לא לעזר בפילוסופיה להבין את הרב קוק, אלא אם כן הרב קוק אומר בפירוש. הרב קוק אומר, סוגריים ברגסון. טוב, אז הרב קוק אמר. אבל גם בשביל זה אני לא צריך ללמוד כל ברגסון. אני רק צריך לדעת בהקשר הזה. אז ככה הוא כותב במאמר הזה. היה עוד תלמיד גדול של הרב קוק, הרב חרלאפ. הרב חרלאפ היה אדם רבני. רבני, רבני, כמו רבנים. אבל הוא הסתכל בחרדת קודש על הרב קוק. אבל זה לא, עוד לא הרב קוק. אנחנו לא נגיע להיות רבני. אבל הרב קוק זה עולם אחר. אז אחד היה בפנים, אחד היה בחוץ, אבל הם היו תלמידים עצומים וגם גאונים, אבל זה לא הרב קוק. יש גם אגרות של הרב קוק לרב חרלאפ. הרב חרלאפ שואל אותו, אמרתי נכון? כבודו לא אמר נכון. ייזהר כבודו, הוא מקצץ בנטיות. זה איגרת. קיצוץ בנטיות זה סוג של כפירה. לא, לא בכוונה, חלילה, גאון גדול. ייזהר, לא יגיד את זה. אבל הרב צבי יהודה הוא בדיוק הרב קוק. האב והבן, אב, בן, אבן. מי זה כמעט היחיד עם מי? חוץ מהרב צבי יהודה, מי זה אם זה לא חלת הרב? אני לא יודע. הוא לא כתוב שם, אפשר לנחש. הוא כמעט היחיד שמבין. היו עוד אחרים שהבינו, לא יודע. בסגנון הכתיבה של הרב קוק, יש שונות בין הרב קוק לבין הרב צבי יהודה.
בוודאי יש הבדל סגנון. יש גם הבדל סגנון בין יהושע בן נון ומשה רבינו. אז מה? יש אפילו הבדל סגנון בין ספר דברים וארבעת הספרים האחרים. אז מה? אז מה אם יש הבדל סגנון? יש הבדל סגנון בין הרמב״ם והגמרא. אבל הרמב״ם לא המציא שורה אחת. אבל זה אותו דבר. מה זה משנה? יש הבדל סגנון בין הכתובים שהם בארמית ואלה שהם בעברית. אז מה אם זה בארמית? גם הגמרא היא בארמית, שמתם לב? אז מה? והמשנה היא בעברית. חוץ מכמה משניות. לפום צער אגרא, כן, הפורבא והפורבא, דוקולה בה. אז מה? אבל זה אותו תוכן. מה אכפת לי הסגנון? אין שני נביאים מנביאים בסגנון אחד. אומרים אותו דבר בסגנונות שונים. אחרת, אם זה אומרים באותו סגנון, זה נקרא חיקוי. אז יש בגמרא. סלמנדרה. זה בעל חיים מוזר שנוצר על ידי כישוף. אברקדברה, סרקנגה, סלמנדרה. גמרא אחרת, סלמנדרה, 7 שנים באש נולדת סלמנדרה. רבי עקיבא איגר, סתירה בסוגיות, מיד. אומר הרב קוק, 3 באלול, וחז"ל אומרים, תלמיד חכם דומה לסלמנדרה, כי תלמיד חכם, כדברי כאש, גם הוא אש. אומר הרב קוק, 2 סוגי תלמיד חכמים. אש תלמיד חכם, הוא מתחמם ולומד באש של תורה, אש 7 שנים רצוף. 7 זה ביטוי, הרבה שנים, תלמיד חכם. ויש תלמיד חכם, הוא מחשף, חוזר על מילים. לחזור על מילים, לך שנעצר רוח הגופה, ופסיק חשד, ונניח חלב, מה אמרת? זה נקרא ביוונית פסיטחיזם, בעברית תוקיות. או אחד הוא תוקי של הרב קוק, על האור אלוקי שמתפלש בהוויה ומהווה הוויות... מה אתה אומר? אז אפשר חיקוי. חיקוי של הרב קוק, חיקוי של כל דבר. זה מחשף. כלומר, כלפי חוץ, כי מחשף אומר הרבה מילים, מאברקדברה, זה עושה רושם. אז הוא אומר הרבה מילים, אבל זה לא אומר שהוא מביא את המילים. הוא חוזר עליהם באופן תוקי. אבל אם לא, הוא מדבר במילים שלו, ולא חוזר על המילים. אלא במילים שלו, של עולמו, הוא אומר אותם הדברים במילים שלו. זה אמיתי. לכן, הבדל הסגנון הוא לא גריעות, הוא מעלה. סימן שזה אמיתי. תמיד אנחנו אומרים, תלמיד נאמן, זה לא שאתה חוזר על המילים של הרב. אתה מקשיב למילים של הרב, אתה מעכל אותם, ואחר כך אתה מוציא אותם בסגנון שלך. כמו למשל, אתה אוכל סלט, למה לא גמרתם את הסלט? לא תקבלו ארוחת ערב. אתה אוכל סלט, אבל הסלט לא עובר בדם. הסלט יורד, מגיע לדואדנום, איך אומרים? בתריסריון. שם התקפה של החיזבאללה ושל החמאס, הופך אותו לחומרים כימיים, לא יודע מה, יורד בוושת, מגיע לבטן ושם, איזה התקפה נוראה ואיומה, מתפורר לגמרי. נעשה דק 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 דק, עד שעובר דרך הדופן החצי חדירה של הקיבה, נכנס בדם. אבל לא נכנסים לך בדם גזר ותפוחי אדמה. זה עובר עיכול. אז גם התלמיד, הוא שומע מרבו, יש מה שהוא שומע נופל באמבוש של החמאס, של החיזבאללה, ועובר עיבוד.
וזה נספג באישיות שלו, וזה מה שמחיה אותו. אחרת, אם לא, אם הבטן לא מעכלת, יש לו כיף בטן. ויש לו עצירות, לא יודע מה יש לו. לא, הבטן מעכלת. ולפעמים יש חומרים, יש חומצה בבטן. אם אין פחות, אם יש, אין מספיק חומצה, pH 7, אין, זה לא מצליח לעכל את האוכל. ויש יותר מדי חומצה, זה מעכל את הקיבה, מה שנקרא אולקוס. אז יכול להיות אדם לומד אצל רבו, והוא מעכל יותר מדי. יש לו חומצה יותר מדי גדולה, אז הוא מעכל את עצמו. ויש אחד, הוא לא מעכל מספיק, אז יש לו עצירות. אז יש תלמיד עצירות, ויש תלמיד אולקוס, ויש תלמיד אמיתי שלומד, מעכל, מבין וכו' וכו'. טוב, עד כאן היום בעזרת השם.